את מוכרת לי מאוד. חייתי איתך לפני שנתיים בערך. ראיתי אותך כל יום כמעט, עד שמראה פנייך כמעט נמחק. כשחיים לעתים קרובות כל כך, מראה פנים נשחט, אלא כש... לא השתנית. גם הריח לא. ונפגשנו באותו מקום רגיל. בהתחלה לא שמתי לב שזועת. זאת אומרת, לא שמתי לב בכלל שמשהו השתנה בכלל. כלומר, כאילו שמאז ועד היום היינו תמיד ביחד. עד שפתאום משהו העמיד אותי על טעותי. אולי זה שקראתי לך בשמך, וזה בא לי כמו חדש. כמו לבד. כמו אותו לבד בדיוק.